ליועצים ומטפלים עצמאיים, שיווק דיגיטלי הוא כאב ראש גדול. צריך להקים אתר, לכתוב תוכן, להשקיע בפרסום, ופה זה רק מתחיל. היי, אני מיכל, משווקת דיגיטלית כבר 17 שנים, בעלים של WebGuru ושל פלטפורמת המומחים אקספרט. אני רוצה להכיר לכם שירות ייחודי ומשתלם, הקמת מיני סייט מושלם עבורכם ושיווק דיגיטלי מלא. אז למי השירות שלנו מתאים? יועצים מומחים בתחום הפיננסי, פסיכולוגים, מטפלים רגשיים, עורכי דין בתחום המשפחה, הורות וטיפול בילדים. אנחנו מקבלים לאתר רק מומחים עם הסמכה מוכרת וניסיון. בואו תראו מה אתם מקבלים מאיתנו. בשלב ראשון, הקמת מיני סייט. אתר בית לעסק שלכם. הוא לא רק נראה טוב, יש בו את כל האלמנטים שאנחנו צריכים כדי להביא לכם תוצאות. אנחנו מפתחים, מעצבים, מצלמים, כותבים יחד איתכם את התוכן המדויק ודואגים לכל ההיבטים הטכניים כדי שהאתר יהיה מותאם גם לגולשים וגם לקידום בגוגל. תוך חודש יש לכם אתר באוויר. בעלי עסקים מספרים לנו כמה משמח אותם לראות אתר שהוא מדויק בול לצרכים שלהם וכל כך מהר. אז יש לכם אתר באוויר ומה שחסר זה פניות. פה מתחיל הכיף שלנו. קמפיינים, קישורים, אופטימיזציה. בשורה התחתונה אתם בתהליך צמיחה. מיתוג, יותר פניות איכותיות לעסק שלכם ועלייה ברווחיות. זה עובד. אז אם אתם מומחים בתחום שלכם ומעניין אתכם לשמוע עוד פרטים, צרו איתנו קשר ונשמח לקדם אתכם.